Agora, descendo para o avião, voltando aqui, vamos fazer os negócios. כבוד גדול, כבוד גדול לצאת עם משלחת צה"ל לברזיל, לסייע, זה מה שמדינות חברות עושות. מצלם אותי יוסי שלי, השגריר הנהדר שלנו, האדריכל היחסים, שבנה את היחסים. ברזיל, מדינה שסייעה הרבה בהחלטת מועצת הביטחון, בהחלטת הצאת להקמת מדינת ישראל. ואנחנו מתקדמים, ואנחנו מתקדמים. יאללה.